שלום לכל הצופים היקרים, אנחנו היום בתורה תמימה, בשיעור שלנו על מצוות התורה, נתייחס היום לתופעה שתפסה תאוצה בעשרות שנים האחרונות. אנחנו רואים הרבה יהודים, כל גווני הקשת, קרובים ורחוקים כאחד, שמדי פעם נוסעים לקברות צדיקים. קברות צדיקים מימי התנאים, האמוראים, וגם מהדורות האחרונים שקבורים בארץ ישראל, ויש כאלה שהרחיקו לכת למקומות רחוקים בחוץ לארץ. טסים שעות, נוסעים שעות, על מנת להגיע לקבר של צדיק. היום אנחנו בסייעתא דשמיא נלמד מה אדם זוכה ומה מעלה להתפלל בקבר של צדיק. נקדים שבתורה הקדושה, בפרשת שלח לך, אומר אלוקים למשה רבנו, שלח לך אנשים ויתור את ארץ כנען. אלוקים מבטיח לעם ישראל ארץ מובטחת, זבת חלב ודבש, חיטה וסורה וגפן תאנה ורימון, ארץ זית שמן ודבש, ארץ אשר אבניה ברזל והמעריה תחצוב נחושת. עיני השם אלוקיך בא מראשית שנה ועד אחרית שנה, הארץ המובטחת, עם אוצרות טבע, עם שמירה והשגחה מיוחדת. אבל היו בעם ישראל מספר מועט של אנשים שפקפקו בדבר, רצו לראות. אותם אנשים נקראו בתורה מרגלים. הם החליטו להיכנס לארץ ישראל. אומר אלוקים למשה, שלח לך אנשים, אתה יכול לשלוח אותם לדעתך. משה רבנו שולח את המרגלים, המרגלים נכנסים לארץ. לפני היציאה לדרך אלוקים, אומר למשה רבנו, תזכור שזה על דעתך. משה רבנו אומר לו, אני יודע. משה קורא לתלמיד שלו, ליהושע בן נון. ואומר לו, יהושע, אני מברך אותך בברכה. יא יושיעך מעצת המרגלים. אני יודע שעצת המרגלים היא עצה לא טובה. הם הולכים להוציא דיבה רעה לארץ. הם הולכים לדבר לא טוב על ארץ ישראל, ואלוקים אמר לו שהיא הארץ הטובה ביותר. ארץ חמדה טובה וחווה שכולם חומדים אותה. אנחנו רואים גם היום, בעידן שלנו היום, בעידן הקדמה, אחרי אלפי שנים, אומות העולם עד היום חומדים את הארץ הקדושה שלנו, ארץ ישראל הקטנטונת והחמודה, שהיא ארץ חמדה טובה ורחבה, שכולם רוצים אותה. אומר לו, אני מבקש ממך, תיזהר מהעצה שלהם, וברך אותו, יא יושיעך מעצת המרגלים. התורה ממשיכה ומספרת לנו, שהחברותה, החבר הטוב של יהושע בן נון, זה היה כלב בן יפונה. כלב הייתה לו רוח אחרת, הייתה עמו. גם כלב היה בין אותם צדיקים, שלא רצו להוציא דיבה לארץ, אבל כלב פחד. הוא לא קיבל ברכה ממשה. מה הוא עשה כדי להינצל מעצת המרגלים? חז"ל מספרים לנו בתלמוד במסכת סוטה, בדף למדלת עמוד ב', שכלב בן יפונה, כאשר נכנס לארץ ישראל עם המרגלים, הוא נסע והגיע בדרכו לחברון. חברון, עיר האבות, קברי האבות במערת המכפלה. כלב בן יפונה נכנס למערת המכפלה, לקברם של אברהם אבינו, יצחק בנו ויעקב אבינו, עליהם השלום. כמובן, האימהות הקדושות גם נמצאות שם. והנה, כלב בן יפונה מתחיל להתפלל, אומרים חז"ל, והוא מתחיל לבכות. והוא אומר, אבותיי, כך הוא אומר בזו הלשון, אבותיי, בקשו עליי רחמים שאנצל מעצת המרגלים. זה המקור הראשון שיש לנו על השתתחות על קברות צדיקים. שכבר כלב בן יפונה פנה לקברי האבות וביקש מהם, תבקשו עליי רחמים. כלומר, רואים מכאן, שאדם נוסע לקבר של צדיק גדול, הוא יכול להגיד והוא יכול לבקש ולומר לצדיק, בבקשה ממך, תבקש לפני בורא עולם, רחמים עליי, על אשתי, על הילדים, על המשפחה שלי, על עם ישראל. הוא יכול לבקש בקשות. עצם ההשתתחות והתפילה במקום שקבור שם צדיק, המקום הזה הוא קדוש וטהור. הצדיק הזה כל ימי חייו עמל בתורה, עסק בתורה, גמל חסדים טובים עם בני אדם, היטיב לבריות, היו לו הרבה מצוות, הרבה מעשים טובים. כיוון שכן, יש לו הרבה זכויות בשמיים. אז אומרים חז"ל שכאשר אתה מגיע לקבר של הצדיק, בזכות המעשים הטובים של הצדיק,
הוא מבקש עליך רחמים, ואתה יכול להגיד לו, בקש ממני, אני מבקש ממך, לך לאלוקים, הנשמה הקדושה שלך, שתעלה לשמיים, ותבקש עליי רחמים. מכאן, המקור המקורי הראשון להשתתחות על קברות צדיקים. כשאדם נוסע לקבר של צדיק, והוא מתפלל על קבר הצדיק, הוא צריך לדעת שנשמת הצדיק נמצאת שם באותו מקום. כיוון שהוא צדיק, כיוון שהוא אדם שהוא היה איש טוב, לומד תורה, עוזר לבריות, הנשמה שלו חופפת על הקבר. וכתוב בספר הקבלה של רבנו הארי, בספר שער הגלגולים, שאם אדם מגיע לקבר של צדיק, והוא שופך את ליבו בתפילה ותחנונים, מעומק דליבה, מעומק הלב, מעומק הנשמה, אומר הארי הקדוש, אדם יכול לזכות שהצדיק יתעבר באותו אדם. מה הכוונה יתעבר? אומר הארי זל, כמו שיש אישה מעוברת, יש לה בבטן עובר, יש לה ולד. כך כביכול אומר הארי הקדוש, אם אתה מתפלל או את מתפללת בכוונה גדולה בקבר של צדיק, את יכולה לזכות שהצדיק יתעבר בך, יתעבר בך. והנשמה שלו תסייע ותעזור בעבודת השם. אדם יכול לקום פתאום ביום בהיר אחד עם כוחות, עם אנרגיות רוחניים עצומים. והוא ישאל את עצמו, מאיפה זה? פתאום כל מה שהוא לומד הוא זוכר. כל שיעור תורה שהוא שומע, הוא זוכר אותו עם כל הפרטים, עם כל הפרטים הקטנים. פתאום יש לו חשק להתפלל, פתאום יש לו חשק ללמוד, פתאום יש לו משיכה לרוחניות בצורה מבהילה. כתוב בספרי קבלה שזה יכול להיות, מאוד להיות, בזכות שהוא השתתח על קבר של צדיק. יש דבר מאוד חשוב שצריך לדעת, שכאשר ניגשים לקבר של צדיק, אז צריך להיזהר שלא לבקש מאותו צדיק, מאותו רב שקבור בקבר בקשות. לא לפנות אליו באופן ישיר, אלא אפשר לומר לו, אנחנו מבקשים ממך שתבקש מהקדוש ברוך הוא בשבילנו. או אפשר לומר, ריבונו של עולם, בזכות הצדיק השוכן כאן, הקבור כאן, תעשה את בקשתנו, תיתן לנו, תעזור לנו, תושיע אותנו. שאם לא כן, אומרים חז"ל, יש בזה איסור דורש של המתים. אסור לפנות למת ולבקש ממנו בקשות. אבל בקברות צדיקים אנחנו לא עושים כן. אנחנו מבקשים מהמת, מהנפטר, מהצדיק, שיבקש מהקדוש ברוך הוא. כלומר, אנחנו לא מבקשים ממנו שהוא יושיע אותנו, אנחנו מבקשים ממנו שהוא יהיה העורך דין שלנו, שהוא יהיה הסנגור שלנו לפני בורא עולם. או שאנחנו אומרים לבורא עולם, ריבונו של עולם, בזכות הצדיק הזה שקבור כאן, תעשה בקשתנו, תעזור לנו, תושיע אותנו. יש ספר של אחד מגדולי המקובלים והפוסקים, נקרא אליה רבה. הוא כותב בהלכות ברכות, בסימן רש חף דלת בספרו, שכאשר אדם ניגש לקבר של צדיק, יניח דווקא את יד שמאל על קבר הצדיק, ויאמר תפילות ותחנונים, וכן על זה הדרך כל מה שהוא צריך. דווקא יד שמאל, כך הוא אומר, זה על פי הקבלה. והוא אומר שדבר נפלא ביותר לקרוא תהילים על קבר של צדיק. התהילים של דוד המלך נכתבו ברוח הקודש. יש להם עוצמה עילאית. יש בהם סודות רזי דרזין, שהם בוקעים את שערי השמיים. הם יכולים להוציא את האדם משאול תחתית, מכל הבלגן, מכל הלחץ, מכל המצוקות והצרות והניסיונות והמשברים והגלים שעוברים עליך, שעוברים עלייך. קח את הספר תהילים, יד שמאל על הקבר של הצדיק, על הציון, ולהתפלל בכוונה ובדמעות. וככל שאדם אומר האריזה להתפלל יותר בכוונה, כך הצדיק יכול להשפיע עליו יותר ולסייע לו יותר בתפילה שלו לפני הקדוש ברוך הוא. חז"ל אומרים בתלמוד שגדולים צדיקים במיטתם יותר מאשר בחיים שלהם. שצדיק חי, הוא גדול, הוא עצום, יש לו כוח אדיר. צדיק גוזר, הקדוש ברוך הוא מקיים. הקדוש ברוך הוא יכול לגזור גזרה והצדיק יכול לבטל את הגזרה. כמה שהצדיק הוא גדול כשהוא חי, חז"ל אומרים כשהוא נפטר לבית עולמו והוא נמצא באלמא דקשוט, בעולם האמת, בעולם הנשמות, הכוח שלו יותר גדול.
ולכן כאשר אדם הולך לקברות צדיקים, הוא צריך לדעת שיש כוח עצום ונורא לצדיק שנמצא בקבר, שנמצא באותו מקום, להתפלל ולבקש לפני השם יתברך, לפני בורא עולם, על כל אחד ואחד שבא לשם, ולהושיע אותו. אנחנו שומעים הרבה סיפורים מכל מיני אנשים שהם הלכו לקברות צדיקים ונושעו. אני רוצה לספר לכם על יהודי שהיה רחוק מאוד מתורה ומצוות. הוא אמר לי, אני לא מאמין. אני לא מאמין שיש אלוקים, אני לא מאמין שיש בורא לעולם. אמרתי לו, טוב, עם כל זה אני אוהב אותך ומכבד אותך. אמרתי לו, אני רוצה להציע לך משהו. אומר לי, מה? אמרתי לו, תראה, אנחנו מדי פעם מתארגנים ככה בבית כנסת, כמו שהיום אנחנו מכירים את זה, מתארגנים לנסיעה לקברות צדיקים. עושים לצפון, יש שם את קבר רבי שמעון בר יוחאי, רבי מאיר בעל הנס, ועוד הרבה קברים של תנאים ומורים וצדיקים גדולים. אולי אתה תצטרף אלינו? אומר לי, אני לא יודע מה זה קברות צדיקים, מה צריך לעשות? אמרתי לו, שום דבר, תבוא איתנו. הוא התלווה אלינו לנסיעה, הגענו לקברות צדיקים, נכנסנו לציונו של רבי שמעון בר יוחאי, ואחר כך רבי מאיר בעל הנס, ואני רואה את היהודי הזה, רחוק ממצוות, הוא אומר שהוא לא מאמין. הוא כיבד את המקום, הוא הניח כיפה, מנייר מקומטת, מקופלת על הראש. הוא החזיק ספר תהילים וקרא פרק או שניים. והנה, חזרנו הביתה, יום למחרת, הוא ניגש אליי. הוא אומר, אני רוצה להגיד לך משהו. אתה לא דיברת איתי ולא שכנעת אותי, אבל כאשר נכנסתי לאותם מקומות קדושים, לקברות הצדיקים שלקחת אותנו, והתחלתי להתפלל קצת, הוא אומר, פתאום התחלתי להרגיש שהנשמה שלי כאילו יוצאת, כאילו אור נכנס לנשמה שלי. אני לא יודע, אפילו הוא לא יכל לבטות במילים את ההרגשה שהוא הרגיש באותה שעה שהוא התפלל בקבר הצדיק. זו בדיוק הנקודה. מספרים שהיו שני כתבים שהם לא שמרו מצוות, כתבים בטלוויזיה שהם לא שמרו מצוות בכלל, והם שמעו שיש איזה אירוע בחודש אייר לחשבון היהודים בלג בעומר במירון. הם לא יודעים מי זה רבי שמעון, הם לא יודעים מה זה לג בעומר, הם שמעו שיש איזה אירוע גדול. הם הגיעו לשם לסקר את האירוע מקרוב, ולצלם, לראות, לסקר. והנה אחד מהם רואה את כל אותם יהודים שמחים ורוקדים ושרים. והוא לפתע מוצא את עצמו נשאב לתוך השמחה המיוחדת בלג בעומר. אותו יהודי פתאום שכח מהעבודה שלו, שהוא בא לצלם ולסקר את האירוע. ואז אחד מהיהודים שעמד שם לידו עושה לו ככה על הכתף. הוא אומר לו, בחורצ'יק, הכל בסדר? אז הוא אומר לו, כן, הכל טוב, אני... אומר לו, התעוררת ממה שראית? הוא אומר לו, תגיד לי, אני יכול לשאול אותך שאלה? כך שואל הכתב הזה, שהוא רחוק ממצוות, את החרדי, את הדוס הזה שעומד לידו. הוא אומר לו, תגיד לי, מה הם כל כך שרים? מה הם כל כך שמחים? ואני רואה שהם, אני מבין שזה שעות על גבי שעות, וזה אפילו יכול להימשך כמה ימים. אתה יודע, אני רגיל למסיבות, אתה יודע, עם מסיבות וזה. הוא אומר, אני מבין שזה לא מסיבה רגילה, והם קופצים ושמחים ושרים. אמר לו, תבין, מה שאתה מכיר, המסיבות שאתה מדבר עליהן, זה מסיבות שמדברות לגוף. כאן זה מסיבה במרכאות שמדברת לנשמה. זה חיבור לצדיק, זה חיבור לנשמה של צדיק גדול מתקופת התנאים רבי שמעון בר יוחאי. הוא אומר לו, זה העוצמה של קבר של תנא, של אמורה. זה הסוד של תפילה ושמחה בקבר של צדיק. אותו כתב מספר לימים שהדבר הזה השפיע עליו המון, והוא זכה להתקרב ליהדות בזכות זה שהוא רק התקרב, הוא אפילו לא התפלל, הוא רק התקרב לקבר של הצדיק. מכאן נלמד כמה המעלה של השתתחות על קברי הצדיקים היא גדולה, ומדי פעם זה טוב, כשאדם צריך ישועה, צריך משהו, ללכת, לנסוע, לבקש מהצדיקים, שיבקשו מהקדוש ברוך הוא. רבי שמעון בר יוחאי אומר בזוהר, שאלמלא תפילת הצדיקים שנפטרו, החיים בעולם הזה לא הם צריכים לחיות אפילו חצי יום. אז יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יקבל את תפילותינו, והצדיקים בכל העולם כולו, צדיקי עם ישראל, יעמדו עלינו בתפילה על כל עם ישראל. אמן. אם ירצה השם, בפרק הבא, בסדרה שלנו תורה תמימה, אנחנו נלמד קצת על סדר התפילה שאנחנו מתפללים יום יום. חזקו ואמצו בשורות טובות. אמן כן יהי רצון.